שלום לכולם, אני מיכל ואני מנהלת את מערך הייעוץ של פיננסים ניהול הון פרטי, ואני במצגת קצרה אזכור את הסקטור של הביומד בבורסה בתל אביב ובהשוואה לבורסות בחול. כשלפני שאני מתחילה, אני רוצה להראות את הנתח בעצם של הסקטור הזה מתוך הבורסה, מתוך השווי שוק ומתוך מספר החברות של הבורסה בתל אביב. כשאם אנחנו מסתכלים על הבורסה בתל אביב, השקף הזה מציג את מספר החברות שרשומות למסחר בבורסה כאן בתל אביב ואת השווי שוק שלהם. אנחנו מדברים על אזור 570 חברות שרשומות למסחר כמניות, לא דרך אג"חים, לא דרך אגרות חוב, עם שווי של קצת פחות מ-600 מיליון שקל. עכשיו, אם מתמקדים בסקטור של הביומד, מה שאפשר לראות... מה? מיליארד, סליחה, 600 מיליארד שקלים. כשהם מתייחסים לסקטור של הביומד, אז סך הכל הסקטור של הביומד מהווה מבחינת מספר החברות, זו 8% מכלל החברות שרשומות למסחר בבורסה, אבל אם מסתכלים בדוגמה על השווי של מדד הביומד שמכיל 23 החברות הגדולות, אנחנו רואים שהשווי שוק המצרפי של החברות בתחום הזה עומד על 12.3 מיליארד שקלים, היום 12.6 מיליארד שקלים, שזה אזור ה2%. כלומר, השווי של חברות הביומד הוא יחסית מאוד נמוך, גם לסקטורים אחרים, וגם ביחס לכמות חברות שנמצאת. כשאם אנחנו מסתכלים על הפילוח לפי הפעילות של החברות ביומד, אנחנו יכולים לראות שהאחוזים הגבוהים ביותר, כלומר האחוזים הגבוהים ביותר מבחינת תחומי פעילות, מדברים על השוק של מדברים על השוק של פיתוח התרופות והציוד הרפואי הדיאגנוסטי. אם מסתכלים על השוק עצמו, כלומר על החברות שרשומות למסחר עצמו, אנחנו רואים שהתעשייה פה היא תעשייה שהיא יחסית מתקדמת. כלומר, אנחנו מסתכלים על חברות שנמצאות, יש לא מעט חברות שנמצאות מבחינת התקדמות מדעית, מבחינת התקדמות הפעילות המדעית שלהם, שנמצאת כבר בשלב של מחירות, לאחר אישורים של ה-FDA, רשות התרופות האמריקאית, ויש הרבה מאוד חברות שנמצאות בניסויים קליניים, בשלב של ניסויים קליניים מתקדמים, וזה נכון לכל שלושת התחומים המובילים, של פיתוח תרופות ומכשור רפואי ודיאגנוסטיקה. עכשיו, למרות שהרבה מאוד חברות הציגו התפתחות מאוד מרשימה בפעילות המדעית שלהם, מרביתן או אחוז מאוד מאוד גבוה מהן ירד. מחירי המניות ירדו בצורה משמעותית, כשבעצם זה מצביע על תחור חסר של המניות, כי יש כאן במקביל ירידת שווי החברות מול התקדמות מדעית והתקדמות בפעילות של אחוז גבוה מהחברות. אם אנחנו מסתכלים על מדד ביומד, זה גם נכון למדד עצמו ולאו דווקא למניות ספציפיות כמו שהצגתי קודם. מה גורם לתמחור החסר הזה? יש כמה סיבות. קודם כל יש כמה הסתייגויות וסיבות. יש את השכירות נמוכה מאוד, מה שגורם לתנודתיות שהיא יחסית גבוהה. מה שאנחנו רואים בגרף השמאלי זה בעצם אנחנו יכולים לראות נערכה בדיקה או מחקר של התגובות של מניות ביומד לפרסומים בעיתונות הכלכלית לעומת תגובות של חברות בלוטק שהן פחות או יותר באותן גדלים, ומה שאנחנו יכולים לראות שהתגובות של הביומד הן משמעותית יותר מסיביות ויותר רציניות, כלומר התחום הזה הוא משמעותית יותר תנודתי. בנוסף, בשוק פה בארץ יש את כל הנושא של השפעות המקרו והגיאופוליטיות שלאו דווקא קשורות להתפתחויות המדעיות שיש בכל חברה וחברה ברמת המיקרו, ומשפיעות כמו שהן משפיעות על מדד היתר, משפיעות גם על מדד הביוטק. בנוסף, החברות האלה שהן חברות הביומד דורשות התמחות מאוד מאוד גבוהה בניתוח של החברות והבנה מאוד גבוהה של התהליכים, ומה שקורה זה שגם לא משקיעים פרטיים ולא משקיעים מוסדיים, אין להם את היכולת לבדוק, או לפחות לא כרגע אין להם את ההתמחות לבדוק מי מהחברות מתאימה, נכונה ויש לה את הפוטנציאל
בהתאם לשווי שוק שלה, ולכן או שהם נמנעים מהשקעות במדד הביוטק בכלל, מדירים את רגליהם מהתחום, או שהם בעצם משקיעים בחברות הלא נכונות. עכשיו, זה תחום שהוא דורש השקעה, הוא דורש משאבי זמן והתמחות מאוד מאוד גבוהים, והסיכון בו הוא מאוד גבוה, אבל הסיכון הוא סיכון שידוע מראש, כלומר יודעים מראש לאן זה יכול ללכת וסיכויי הצלחה, אבל במקביל גם פוטנציאל הרווח הוא פוטנציאל מאוד מאוד גבוה. הוספנו פה שתי דוגמאות של חברות שנסחרות בחו"ל, אחת חברה שמתעסקת במוצרי דיאטה, חברת ארנה שלקראת סוף החודש אמורה לקבל אישור של ה-FDA למוצרים שלה. החברה הזאת מתחילת השנה עלתה ב-400%, והחברה שלידה זה חברת ג'אז, חברה שמתעסקת בפיתוח של תרופות פסיכוטיות ונוירולוגיות, וגם היא עלתה משנת 2010 יותר מ-300%. כלומר, נכון שיש פה סיכון שהוא מאוד מאוד גבוה, אבל בבחירה נכונה ובבחינת פוטנציאל יש פה גם סיכוי שהוא אדיר. עכשיו, מה שקורה זה שכמו שאמרתי, התמחור בשווקים בארץ תמחור מאוד מאוד נמוך. כלומר, אם משווים את זה, פה עשינו השוואה למניות בחו"ל, וכשמשווים את זה למניות בחו"ל, מה שלקחנו פה, לקחנו פה חברות ישראליות וחברות שנסחרות בנסדק, פחות או יותר באותם תחומים, פחות או יותר באותם שלבים. אי אפשר להשוות ביניהם אחד לאחד, אבל עדיין הם מהווים איזשהו מקור להשוואה. יש פה חברות בתחום הרובוטיקה, כמו מזור רובוטיקה ואקסל של הציוד הרפואי, ורואים הפרשים בשווים. מזור נסחרת בשווי של 24 מיליון דולר, לעומת שווי שוק של 130 מיליון דולר. שוב, אני מזכירה, הן לא זהות, אבל הן פחות או יותר דומות. כשיש את חברת רדיל ויש את חברת ביוליין, ששתיהן נסחרות בשווי משמעותית יותר נמוך מהשווים של חברות בחו"ל, שנמצאות פחות או יותר בשלבים דומים. זאת אומרת שהתמחור של המניות ביומד בארץ הוא תמחור נמוך, אין הרבה התמחות, אין הרבה, מה שגורם למחזורי מסחר מאוד נמוכים. אם אנחנו מסתכלים על מדד הביוטק, מדד הביוטק, יש לנו פה גרף שבעצם משווה את מדד הביוטק בארצות הברית מול מדדי המניות העיקריים, שזה הדאו ג'ונס, ה-S&P 500 והנסדק, ומה שאפשר לראות פה זה בעצם שהמדד של הביוטק חזר לרמות שהוא היה בשנות 2000, בניגוד לשאר המדדים המובילים בארצות הברית. מה שמראה שבארצות הברית הם הניבו ביצועי יתר על המדדים, וזה בניגוד למה שקורה בארץ. מה שחשוב לנו לפני שאנחנו ממשיכים זה להדגיש שיש איזושהי בעייתיות בניגוד לחו"ל בארץ, זה שבעצם המקור המרכזי לגיוסי הון, שזה שוק ההון, הוא בעצם לא עובד. לא עובד בארץ בתחום הזה. אין תעודות סל שמתמחות או שעוקבות אחרי מדדי ביומד בארץ. יש מעט מאוד קרנות נאמנות והשווי של הנכסים שהן מנהלות נמוכים מאוד. הבתי השקעות והאנליסטים לא מסקרים את התחום הזה. המוסדיים, כמו שאמרתי, אין להם את האנשים שמתמחים בתחום הזה ספציפית, ולכן הם מדירים את הרגליים שלהם מהתחום. וכל זה גורם בעצם למחזורי מסחר מאוד מאוד נמוכים, שמביאים לשווי נמוך ולהזדמנות ולחיפוש הזדמנויות מחוץ לבורסה.